שבוע טוב ומבורך, יום ראשון, השבת הקרובה, פרשת ויקרא. אנחנו מתחילים חומש חדש, ידבר בעיקר על הקורבנות לבית המקדש. היום ז' אדר ב', הילולת משה רבנו, ראיה מהמנה. נמשיך להתפלל על אהובינו, החיילים הצדיקים, על מסירות נפשם הענקית למען עם ישראל וארצנו הקדושה, ונדליק נרות שזכות משה רבנו יגן עליהם. חג הפורים הקרוב יעלה שמחה כפולה על פנינו, שכשנראה כולנו את החטופים במחיצתנו שמחים, בריאים, מאושרים בבריאות הנפש והגוף, ונעלה את זיכרונם של הרוגי המלכות שעלו בשרה השמיימה, שהם יהיו מגן וצינה על עם ישראל. הסגולה היומית בספר סגולות ישראל מובא, מקובל מגדולי עולם כי סגולה גדולה בפורים להשכים בבוקר ולהרבות בתפילה ובבקשה לפני השם יתברך על כל דבר, בריאות, פרנסה, גאולה, וכל אחד יכול לפעול אצל השם יתברך שימלא כל משאלות ליבו, שכן כתב הזוהר הקדוש שיום הפורים גדול מיום כיפור. עצה היומית על ידי שמחת פורים בהמחאת כף וריקודים, על ידי זה ממשיכים בחינת קבלת התורה בנגלה ובנסתר, שהיא בחינת הערה הנפלאה של מרדכי ואסתר, וזוכים לקיים במצוות הפורים כראוי, ומכניעים קליפת המן, עמלק יימח שמם, ומבטל את הגאווה. הדבר תורה היומי מפרשת השבוע ויקרא, שנקרא גם תורת כהנים, בגלל שכל עבודת בית המקדש הוא על ידי נבחרי השם, הכהנים הקדושים. אדם כי יקריב מכם קורבן, צדקה כמו קורבן. ולכן בפורים מתנות לאביונים, 2 מתנות לשני בני אדם, כי מיעוט מתנות 2, מתנה ועוד מתנה, וכן מיעוט אביונים 2. מצוות מתנות לאביונים אינה דווקא במתנות ממש, אלא רשאי לתת לאביונים כסף כדי שיוכלו לקנות ממנו צורכי סעודת פורים. ירא שמיים ייתן מתנות לאביונים בעין יפה ובסבר פנים יפות, והנה שכרו ופעולתו לפניו. יהי רצון שניפגש רק בשמחות. עם ישראל חי.